22. ולידינו ישב מישהו ואכל את המעות בצד. והיא נורא רצתה את המעות בצד, אנשים מספיק כולי להם חיבור וכלום. לא חיים. אז אני אמרתי לו, אני נורא נורא מתנצל. אמר לי, לא, אני מבין. אמרתי לו, אתה לא מבין, הבעיה היא לא סטטיסטית, הבעיה שהיא מפונקת. ספר לנו מה נפגשת עם נוני מוזס. למה אתה לא מדבר? דבר, אתה מספר פה פרחים. דבר על המפגש עם נוני מוזס, עם מילצ'ן. תדבר על חוק הלאום שאתה רוצה לשנות. דבר על הדברים האלה. תספר לנו פרחים באפולה. הביאו אותך 10 אנשים לפה. דבר, שלום, שלום, דבר. אורי אהוש. אני שונא אותך, אבל באתי לשמוע אותך. אתה בושה, אתה לא יכול להחליף את ביבי. אתה קורא משחיתות, תדבר על השחיתות שלך, דבר על ידיעות אחרונות. אני רוצה לשמוע אותך, ודבר על ידיעות אחרונות. דבר על נוני מוזס, דבר על מיטשל, דבר על המפגש שלך לפני כמה ימים עם אברמוביץ' בקפה. כן, מה אתה רוצה? אני מסתכל. מסתכל, בבקשה. דבר. דבר על נוני מוזס, למה אתה לא מדבר? דבר. ויזכרו נגד מה אנחנו מתמודדים. כן, דבר. אבל תדבר, אנוני מוזס, למה אתה לא מדבר? אתה עולה לתקשורת ומספר פרחים וצפונבונים. תדבר, אני שותף, תדבר. מה יש לך עם נוני מוזס? אני יכול להגיד לך. לא זה בדיוק, תענה על השאלה מה יש לך עם נוני מוזס, מה יש לך עם מילצ'ן. אל תבוא בחרטו, תדבר. באת לאפולה לספר חרטות? תדבר או להקשיב? תדבר! הוא לא חייב גם לדבר. הוא חייב לענות, תענה, אתה רוצה להיות ראש ממשלה? אתה יכול לחיות בסרט שאתה תהיה ראש ממשלה. אתה יודע, אנחנו כאן חבר'ה, באנו כאן אנשים פעילים, אתה פעיל שלנו? לא. אז מה אתה מופיע? למה אתה מופיע? לא נגעתי בך. דבר, אני רוצה לשמוע. מה בית קפה שלי, אתה תגיד לי איפה לעמוד ומה לדבר? מי אתה? מה אתה שומר ראש? אני נגעתי בו? אני רוצה לשמוע אותך, מדבר אנוני מוזס ועל מילצ'ן. תשכנע אותי, אני אצביע לך. מה נפגשת לפני כמה ימים עם אברמוביץ' בבית קפה? על מה? דבר! למה אתה לא מדבר? נותן לו לדבר. דבר! יופי, דבר. אוקיי. אבל אני רוצה לשמוע, לא ענית לי על השאלה. למה אתה לא עונה על השאלה? למה אתה לא עונה על השאלה? לתקוף את ביבי אתה יודע, נכון? לתקוף את ביבי כל יום אתה יודע? ועל השחיתות והחרטות שלך אתה לא יודע לדבר עליהם? מה חשבת? תקבל באפול הפרחים? שוב הבנת, שוב מעליים, אני אגיד מה שאני רוצה. אל תגיד מה שאני רוצה, אני אגיד פה. הרומא שלי, אני באתי לשתות פה קפה ולהגיד לו מה אני חושב עליו. את יכולה להיות מה שאת רוצה, לכו תשבו בבית סגור, פה לשטח ציבורי, אני אגיד לו מה אני חושב. מה שאני חושב, אני אגיד עליך. אתה תתרמה בבושה. רגע, תקשיב לשנייה. יש פה אנשים שבאו לדבר. תשבו בבית סגור, מקום ציבורי, זכותי לבוא להם.